שלום וברכה מוריי ורבותיי. פעמים רבות אנחנו חוזרים על דבריו של אחד מגדולי הראשונים, הלא הוא החינוך, שאמר את המשפט החכם הבא: אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. לומר, אל תנסה להיות האדם שמפסיק לעשן ואז תפסיק לעשן, אלא פשוט תפסיק לעשן ואז תהיה האדם שחדל מלעשן. אל תנסה להיות האדם שמכוון בתפילה ולאחר מכן תכוון בתפילה, אלא פשוט תתחיל לכוון בתפילה. אל תנסה להיות אדם שלא משקר, אלא פשוט תפסיק לשקר. כלומר, השינוי לא מתחיל בדווקא מההבנה, אלא להפך, הוא מתחיל מהמעשה. גם אם אתה לא משוכנע נפשית שיש בכוחך לעשות זאת, אם תעשה את זה תגלה שיש בך את הכוח, כי אלוקים נתן לנו את התובנה ואת הכוחות לשכנע את הלב על ידי המעשים. אפילו מקרים קיצוניים כמו הורים שלא אוהבים את הילדים, ותתפלאו לשמוע שישנם מקרים קשים כאלה, אבא כזה או אמא כזו שיחבקו וינשקו את הילדים ללא הגבלה וללא הרף, יתחילו אט אט לעורר את רגש האהבה כלפיהם. ורבים מכן שואלים, איך אני יכול לעשות משהו שאני לא מאמין בו? איך יכול להיות שינוי על ידי שינוי שלא מתחיל מבפנים? אני לא שקרן, אני לא יכול לשקר את עצמי, ועוד כל מיני תלונות שווא כאלה. יקיריי, כל התלונות הללו נובעים מעצת היצר הרע ומהעצלות שכולנו לוקים בה. קפצו למים, תתחילו את הדף החדש, תקבלו על עצמכם את החיים שבהם אתם מאמינים, ומהרגע תחוללו שינוי ותגלו איך תוך מספר ימים הלב מתחיל לאהוב את אותו שינוי ולחיות על פיו בהרמוניה מושלמת. תנו לגדולי ישראל לכוון לנו את הדרך, תנו להם לספר לנו מה קורה בנפש האמיתית שלנו, ולא לנו לספר להם מהי נפשנו. כל מי שניסה הצליח, וזה לא יוצא מן הכלל, כולנו יחד מצטרפים למעגל הזה, הופכים את החיים שלנו לבעלי ערכים על ידי מעשים טובים, לפני שאפילו השתכנענו מספיק עד כמה יש בכוחנו לעשות זאת, ושם רואים את החיים המדהימים והיפים והטובים לכל אחד ואחד מאיתנו. בהצלחה רבה בדרך החדשה וברוכים תהיו.